40 מעלות. 40 מעלות. נראה לך שזה אותנטי? בטח, אני העמדתי אותו, הגיע ל-90. שמע, בשביל הדברים האלה תכננו, הטמפרטורה הזאת תכננו את האופנועים. תקשיב, אני העמדתי אותו, הוא הגיע ל-90. הפעלתי את המאוורר, הוא בין 75 ל-80. אתה אומר, בשביל זה תכננו את זה. לא, זה בסדר. לא, אבל גם קר היום, אל תשכח. טוב, בוא נראה מה עשינו. לא, אתה אומר, זה שווה משהו? כן. 35 שקל בכלל דינק, נו. בוא נראה מה אני יכול לעצור. בלי אבק, אתה שם לב, זה כמו קרפ. כן. היא עוד מקליטה? רטוב, היא עוד מקליטה? תסתכל כן, פה, נראה לי.